וערב טוב. אני לא יכול לדמיין פרשה יותר מתאימה לערב זה מפרשת יתרו. עכשיו, לאחר שיצאנו מבית העבדים במצרים, העבודה האמיתית מתחילה. הקדוש ברוך הוא שחרר אותנו מעבדות למשימה מסוימת, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. מצד אחד, אנחנו כעם אחד ברבים, חייבים לשוף לקידושה. ומצד שני, ברגע שהקדוש ברוך הוא אומר, אנוכי אדוני אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, מבית עבדים, לא יהיה לך וכו', כאן הפנייה הופכת מרבים ליחיד. למה? זאת השאלה שרשי שואל, ואני מצטט. למה אמר לשון יחיד אלוהיך? ליתן פתחון פה למשה להגן על בני ישראל במעשה העגל. וזה שאמר, למה אדוני יחרה אפך בעמך? לא להם ציווית, אלא לי לבדי. פירושו של רשי קצת רחוק מהפשט. אני יותר משתכנע מפירושו של ברנרד לוינסון. לוינסון מסביר כי בתוך האמירה האלוהית, כל עבד לשעבר שחסר חוש היסטוריה וקהילה מקבל אנוכי בסיני. זאת אומרת, במקום לדבר עם קהילה שלמה, הקדוש ברוך הוא מדבר לכל אחד ואחד, להעניק להם זהות אמיתית, וגם להטיל עליהם אחריות אישית לבנות ולהיבנות. מסר זה הוא גם המשימה של ה-GTS, להעניק לכל אחד ואחד מאיתנו ידע, היסטוריה וערכים יהודיים שנצא מבית העבדים לבנות ולהיבנות. יצאנו, בנינו, עכשיו בואו ונשקיע יחד, גם כיחידים וגם כרבים, להגשים עוד 70 שנה של מדינת ישראל ושל GTS. מזל טוב לכל המכובדים שלנו, לשנה הבאה בירושלים, בט"ו בשבט שמח, לסיום הערב, הקהל מתבקש לקום לשירת התקווה. כל עוד בלב אף פנימה, נפש יהודי הומיה, ולפתי מזרח קדימה, עין לציון צופיה. עוד לא אבדה תקוותנו, התקווה בת שנות אלפיים, להיות עם חופשי בארצנו, ארץ ציון וירושלים. Tam khofshi be'artzeinu Eretz Zion Yerushalayim. Toda rabba v'mazal tov.